איזה כיף! שלום לכולם! אני יודעת שאישרתי להיות עם מצלמות סגורות. היי שרה! אהלן! מה העניינים? איזה כיף! בוא נחכה עוד איזה דקה. שמי שמכיר אותי ומכירה אותי, היי דיטוש, נשמה, מה נשמע? מעולה, אני לא אהבתי לראות אותך. יואו, זה כיף לי. הנה עוד מישהי, הנה גם מירי פה למעלה, מירי שאני מערכת אותה, מירי לגריסי, עוד מה תשמעו אותה גם. ענתוש, שלום! אלופה, אלופה, אלופה. איזה כיף, הנה חן. ניר. ניר, איזה כבוד. ניר שניידר. בזכותך אנחנו פה. נועה. היי. שלום. שלום. איזה כיף לראות את כולם. אני מסודרת את המצלמה. בסדר גמור, תרגישו חופשי, מי שרוצה לסגור מצלמה, הכל בסדר. יש לכם עוד דברים לעשות בבית, לדבר משהו, לצעוק על מישהו, הכל טוב. אני שמה אתכם על מיוט, אז אתם יכולות לעשות מה שאתן רוצות. יאללה, דקה אחת, דקה אחת, נכניס את כולם ואנחנו נתחיל, אנחנו מאוד מתרגשות. איזה כיף, ומירי פז פה. ואוסנת, ואנטוש, היי נשמה, איזו מרפסת, איזו מרפסת. יאללה. טוב, יאללה, 32, רגע, טלי ומיכל, אני מכניסה, סבבה. טוב, תקשיבו. אז קודם כל אני שמה את כולם על מיוט. רק כדי שבאמת לא יהיה כאן רעש ותוכלו לשמוע את כל הדברים הכיפים שיש לנו לספר לכם על למה הדיאטות לא מצליחות לנו. אבל אם מישהו רוצה להגיד משהו, גם כמובן אפשר לכתוב לנו בצ'אט, אנחנו ננסה להשתלט על הסיפור הזה, וגם אפשר כמובן לשחרר מהמיוט ולדבר איתנו, כן, אנחנו פה, ובסוף של הלייב הזה אנחנו נשאיר זמן לשאלות, אני מאמינה שיהיו שאלות, ותרגישו נוח לשאול מה שאתן רוצות, ואני רואה שניר שניידר, הדיאטן הקליני המאמם, שאצלו מירי ואני עשינו את הקורס, נמצא פה איתנו, אז ניר, אם אנחנו לא נדע לענות על משהו, אני מעבירה את השרביט אליך. שיהיה ברור, אתה פה, כן אתה פה, אני רואה. טוב, יאללה, אני עושה מיוט ואנחנו מתחילות. אוקיי. אנחנו יודעות הכל ניר? נגיד ש... טוב, אז, קודם כל מי שלא מכירה אותי, אז אני גלי פלג, ואני מדריכת פילאטיס, קודם כל, גם מדריכת פילאטיס מזרן וגם מדריכת פילאטיס מכשירים, הרבה שנים, משהו כמו, שלום לרוחה, משהו כמו 20 שנה אחורה, וממש בשנים האחרונות נכנסתי לכל הנושא הזה של תזונה ושינוי הרגלי אכילה, ואני מלווה אנשים בתהליכים של ירידה במשקל וכניסה לאורח חיים בריא. עשיתי את הקורס אצל ניר שניידר, שכבר שמעתי את השם שלו עכשיו כמה פעמים, ואני מארחת היום את מירי לגריסי המקסימה, שמירי תוציא את עצמך מהמיוט, אני מבקשת להוציא, הנה, ask to unmute. שמירי גם כן מלווה אנשים, נשים וגברים בתהליכים של ירידה במשקל, אני מודה שהניסיון שלי הוא בעיקר עם גברים, אבל מירי גם וגם, גם גברים, גם נשים, גם ילדים, נכון מירי? נכון. והיא גם האמת מנויה בתוכנית אונליין שלי, של הפילאטיס, ואנחנו מכירות גם דרך זה ודרך הרשתות החברתיות. והנושא שלנו היום, חשבנו על הרבה נושאים שמעניינים בתחום הזה, וחשבנו שאחד הנושאים המרכזיים שבאמת עולים כל הזמן מהשטח, זה העניין הזה של הדיאטות. כמויות הדיאטות שאנחנו, ואני אדבר בלשון נקבה, ברשותכן, עושות במהלך החיים. באיזשהו שלב אנחנו מרגישות, ואני יכולה לדבר על זה מניסיון אישי שלי, באיזשהו שלב אנחנו מרגישות שמשהו כבר לא עובד. מה שעבד לנו פעם,
כבר לא עובד לנו היום, הייתה דיאטה מסוימת שירדתי איתה ככה בקלות במשקל, פתאום זה לא עובד לי, ואנחנו מנסות להבין למה, ומה אנחנו עושות לא נכון, ומה אפשר לשפר. אז התאמנו על זה, ועשינו חזרות. רגע, רגע, אני שמה מיוט, ומצאנו חמש סיבות מרכזיות, שבעינינו הן הסיבות העיקריות לזה שהדיאטה שלנו נתקעת, שאנחנו לא מצליחות לרדת במשקל. מירי, בואי תציגי את עצמך באיזה כמה מילים, ויאללה, וישר נתחיל עם הסיבה הראשונה, כי אני מתה לספר לכם הכל. דברי אלינו, מירי, תשחררי את עצמך מהמיוט רק. עכשיו שומעים? כן, דברי אלינו. אז מה אתם יכולים להוסיף על עצמך? ואני גם מאמנת לאורח חיים בריא. אני כמובן למדתי את זה, והמשכתי ללמוד את הקורס תזונת ספורט אצל ניר שניידר, ששנינו למדנו שם. נכון. גם אני בתור ילדה הייתי מאוד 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 רזה, ולאחר השירות הצבאי התחלתי לעלות במשקל, והתחלתי לחפש כל מיני דיאטות למיניהם, וניסיתי את כל הדיאטות למיניהם, ובסופו של דבר, זה גם מזכיר את ניר, הגעתי לניר שהוא מתעסק עם דיאטה שהיא נקראת אורח חיים בריא, ובעצם משם למדתי שזו הדרך הכי נכונה גם לרדת במשקל ולשמור על זה לאורך. וגם לשמור עליו, כן. אחת המטרות העיקריות שלנו, זה באמת לא רק להצליח בדיאטה ולרדת במשקל, אלא לשמור עליה לאורך זמן. וגם אני רוצה שוב רק לציין, לפני שאנחנו מתחילות בסיבה הראשונה, שאני כל החיים שלי הייתי בדיאטות, אוקיי? מה שאני זוכרת את עצמי, מה שאני זוכרת את עצמי עוד בבית ספר יסודי, תמיד הייתי במשקל עודף, תמיד ניסיתי לרדת במשקל, תמיד הצלחתי ותמיד העליתי הכל בחזרה, אם לא יותר, וזה ממש משהו שרק בשנים האחרונות הבנתי ככה כמה דברים מרכזיים שעזרו לי לרדת במשקל, המשקל שאני חושבת שאני מרגישה איתו בנוח ולשמור עליו. אנחנו מתחילות, אז, קודם כל, הסיבה הראשונה, זה יותר מדי דיאטות. Okay, כשאנחנו כל הזמן עוברות מדיאטה אחת לדיאטה שנייה, או לא משנה, אותה דיאטה, אנחנו מרגישות שבהתחלה זה עובד, והקילוגרמים נושרים, והכל יופי, ואנחנו ככה עם מלא מלא מוטיבציה ומבסוטיות, ובאיזשהו שלב אנחנו מגיעות למשקל שאנחנו רצינו להגיע אליו, ואחרי זה אנחנו משחררות את הרסן, כי הדיאטה נגמרה, okay? כי כל דיאטה עם תפריט מסוים או איסורים מסוימים, היא לזמן מוגבל. וברגע שהדיאטה הזאת נגמרת, אנחנו חוזרות לסורנו, ומשבשות שוב את כל המהלכים של הגוף, ואז מעלות שוב במשקל, ואז מחפשות עוד דיאטה. עכשיו, ככל שאנחנו עושות יותר דיאטות, ושוב אני מדברת ממש מניסיון אישי, הגוף אומר, עצור, מספיק לי. אוקיי, עשית עוד דיאטה ועשית עוד דיאטה, וחסכת ממני עוד קלוריות ועוד קלוריות, אני רוצה לשרוד. אני אגור טוב טוב את השומנים ככה בצד, ליום סגריר, וככל שאת מכניסה את הגוף יותר לסטרס ויותר לדיאטות, הוא מתייעל והוא שורף פחות אנרגיה ופחות קלוריות. ולכן אותו תפריט של איקס קלוריות שאכלתי לתקופה מסוימת, יעבוד בהתחלה מאוד יפה, פעם, פעמיים ושלוש, וברגע מסוים הגוף פשוט יפסיק לשרוף את אותה כמות אנרגיה, אני לא ארד באותו קצב, אני אהיה מאוד מבואסת, ואנחנו יודעות שאנחנו מבואסות. המוטיבציה שלנו יורדת, הכוח שלנו, כוח רצון שלנו יורד, ואנחנו פחות מיינדד לזה, אנחנו משחררות את הרסן, עולות במשקל וחוזר חלילה. עכשיו, מה שמירי רוצה להוסיף, אז זה קודם כל, יותר מדי דיאטות, אוקיי? לא צריך לעשות הרבה דיאטות, לא צריך בכלל לעשות דיאטות, צריך להיכנס לאורח חיים בריא, ואנחנו נדבר על זה בהמשך. העניין הזה של הרבה דיאטות מכניס את הגוף לסטרס, וכאן מירי רוצה להרחיב בנושא הזה. כן, מירי. כן, קודם כל נתחיל עם המילה דיאטה. המילה דיאטה מכניסה אותנו לסטרס. נכון. זה מצב שאנחנו, גם אם נאכל 500 קלוריות, והגוף שלנו נמצא בסטרס, אנחנו נעלה במשקל. כי רמת הסוכר בדם עולה, ואז זה מכניס... ברגע שאנחנו בסטרס, רמת הסוכר בדם עולה? כן, אוקיי. ואז אנחנו, יש לנו את הצורך לאכול יותר. Mm-hmm.
אנחנו מרגישות יותר רעבות בעצם. נכון, כל הזמן אנחנו מרגישות רעב, כי רמת הסוכר בדם יורדת, עולה, מעבר לרמות סוכר שעולות, כל הנושא של הסטרס מוביל לדיכאון, לכאבי ראש, ללחץ דם, מחלות, מחלות אור, מי שמכיר את הפסוריאזיס, שזה גם נובע ממצבי לחץ. בעצם כל הדברים האלה מעכבים לנו את הירידה במשקל. בדיוק. לכן אני חושבת שהפתרון הוא קודם כל לא להגיד מילה דיאטה. אני עושה שינוי באורח חיים בריא. זה כבר משהו שהוא משחרר לנו את הלחץ. כן. אני לא עושה דיאטה. המילה דיאטה כשלעצמה היא מאוד מלחיצה. זוכרת את עצמי בדיאטות האלה, זה לחשוב על זה ברגע שאת קמה בבוקר וללכת לישון עם זה בלילה, וזה כל הזמן סביב זה. נכון, ברגע שאנחנו נאכל בצורה מאוזנת וגם מענה, אנחנו צריכים ליהנות מהדרך. כן. אז רמות הסטרס יורדות והסוכר מאוזן ואנחנו לא מרגישות רעבות כל הזמן, הכל ככה יותר בבלנס. ולא להכניס את הגוף שלנו לדיאטות קסח ש... זה מה שעושה את המזל. וואו, כמה דיאטות קסח עשיתי. עשיתי מלא דיאטות קסח. מלא, באמת. אני כתבתי כל מסטיק שנכנס לי לפה, כדי לא לעבור כמות קלוריות הזויה, כן? אני בטוחה שזה יתנקם בי אחר כך. זה אכן יתנקם בי אחר כך. ולקח לי באמת הרבה זמן לטפל בזה. עם מישהי כאן ממש ברגע זה עושה דיאטת קסח, אנא, שחררי את הקסח, אוקיי? הקסח רק מעלה את הסיכוי שתעלי במשקל, ושלא תצליחי לרדת, אוקיי? אז לא דיאטות קסח. אוקיי, הסיבה הראשונה, כן? ועל כל הנושא של איך לשנות את הסטרס, הפעילות גופנית, שזה מדיטציה, יוגה, או כל פעילות גופנית. כל אחת מה שעושה לה טוב מבחינת פעילות גופנית. זה מוביל את רמות הסטרס. כן, בגוף. לגמרי. אוקיי. סבבה. אז זאת סיבה ראשונה, יותר מדי דיאטות. אז נא להפסיק לעשות דיאטות. סיבה שנייה, אם יש לכם שאלות תוך כדי, אז תשאלו. אם לא, אז תשאלו בסוף. אני מסתכלת פה על הצ'אט, או שוב, מי שרוצה לשחרר את עצמה מהמיוט. סיבה שנייה, מירי, דיברנו על תפריטים, נכון? כן. בתור כאלה שנותנות תפריטים. כן. דברי אלינו, אני אוסיף מהניסיון שלי, על תפריטים שאני קיבלתי בחיים. כל האנשים בדרך כלל, או דרך חברות, דרך פייסבוק, דרך פרסומות, וזה, רואים תפריט, וחושבים שזה מתאים לכולם. כן. אז זהו, שלא, זה ממש לא ככה. כל אחד זה לגופו, כל אחד זה לפי הסדר יום שלו, לפי מה שהוא אוהב, החשוב הוא ליהנות מהדרך. ברגע שאנחנו עושים תפריט שהוא משעמם וחוזרים עליו, גם באיזשהו מקום נעצר וזה משעמם, ואז עושים את זה בצד ועושים למשהו אחר. נכון. ואז לא מתמידים בזה, אז לא מתמידים בזה. עכשיו, אם אנחנו רוצות לרדת במשקל ולשמור עליו לאורך זמן, הרעיון הוא, כמו בכל דבר בחיים, כן? לרדת במשקל, כמו כל מטרה אחרת בחיים שאת שמה לעצמך, את צריכה להתמיד בזה. ההתמדה... היא זאת שנותנת לנו את התוצאות בסופו של דבר. אני חייבת פה סיפור אישי, בקטע הזה של תפריט משעמם, כשהייתי, לא זוכרת בדיוק, עוד הלכתי עם אמא שלי, אז כנראה לא הייתי כזאת גדולה, אבל אני מאמינה שזה היה אולי בתחילת התיכון או משהו כזה, רציתי מאוד לרדת במשקל, והלכתי לדיאטנית שתיתן לי תפריט. ברגע שנכנסתי לדיאטנית, היא הייתה כל כך שפופה, כל כך דיכאונית, וגם לא נראתה כמודל שאת רוצה באמת להיראות כמוהו, מכל הבחינות, גם מבחינת הווייב שלה, היא לא שאלה אותי כלום, היא פשוט אמרה לי, תרשמי, בוקר לחם קל עם גבינה לבנה, צהריים חזה אוף עם 3 כפות אורז, משהו כזה, ערב, יוגורט, היא לא שאלה אותי מה אני אוהבת, היא לא בדקה אם יש לי איזשהן בעיות מיוחדות שצריך לבדוק, לא, אני רקדתי הרבה בזמנו, אולי אני צריכה דברים אחרים כדי לחזק את עצמי, שום דבר היא לא שאלה אותי. יצאתי ממנה, אמרתי, אוקיי, אני הולכת לעשות את זה, היא דיאטנית, היא יודעת על מה היא מדברת, אני באמת לא זוכרת כמה זמן התמדתי בזה, כי זה כנראה היה 1.5 יום. ברגע שאת לא אוהבת את מה שרשום לך בתפריט, אין שום סיכוי שתתמידי בזה.
לא התמדתי בזה, ומין הסתם רק התבאסתי על עצמי שלא התמדתי בזה, ורק אז עליתי עוד יותר במשקל, ואז חיפשתי את הדיאטנית הבאה, שגם כן הכניסה לי דיכאון, ונתנה לי איזשהו תפריט, שכאילו ממני ועלה, ואני גם ככה לא יותר מדי אוהבת ככה כל מיני דברים סופיסטיקייטד, זה היה קשוח, אז באמת תפריטים שיהיו לכם מעניינים, גם תפריט יכול להשתנות, לא חייבים להתקע עם איזשהו תפריט ולרוץ איתו for life, מבחינתי זה יכול להשתנות כל שבוע, זה יכול להשתנות כל יום, כל אחת יש לה סדר יום אחר. הייתה לי מישהי לא מזמן שהייתה אצלי, והיא אמרה לי שהייתה אצל איזושהי דיאטנית לפני כמה שנים, והדיאטנית הזאת אמרה לה שהיא חייבת לאכול X חלבונים, מאיזשהו X מקור של אוכל, אוקיי? ואותה אחת, אותה לקוחה שלי, לא אוהבת את זה, היא פשוט לא, היא שונאת את זה אפילו, את הדבר הזה. אבל הדיאטנית אמרה לה, תקשיבי, את חייבת, אין משהו אחר שיחליף את כל הערכים התזונתיים שיש באותו מזון, את חייבת לאכול את זה, והיא סיפרה לי שפשוט הכריחה את עצמה, בקטע של לסתור את האף, לעצור את העיניים ולהכניס את האוכל. כזה. זה לא נורמלי. כמה זמן את יכולה להתמיד בסבל הזה? עכשיו, זה אוכל, זה היומיום שלנו, אוכל זה כיף, זה חייב להיות הנאה. אז בבקשה, תפריטים מעניינים. אוקיי? אני אפילו לא תמיד נותנת תפריטים. אני מדברת על מה אוהבים וכמה מכל דבר וכזה, וכל אחת ככה מסתדרת לעצמה, אבל תפריטים מעניינים. ועוד משהו חשוב שאני רוצה להוסיף על זה, מירי, שדיברנו על זה גם כשעשינו את החזרה, הרבה פעמים בנות שולחות לי עוד לפני שאנחנו נפגשות, שהן אוכלות איקס קלוריות ככה לא יותר מדי, הן עושות פעילות גופנית, הן עדיין לא מצליחות לרדת במשקל והן לא מבינות למה. ואז אני מבקשת מהן לתת לי איזשהו בריף בוואטסאפ אפילו, קצר של מה הן אוכלות. וזה נורא נורא בולט שהמון נשים, גם אני הייתי ביניהן, באמת עד לפני כמה שנים, רוב התפריט שלהן מורכב מפחממות. אני בקושי רואה שם חלבונים. עכשיו חלבונים, יש לפעמים תפיסה, שגם הייתה שלי, שחלבונים זה בשר ואוף, אוקיי? זה חלבונים. אנשים שפחות אוהבים את זה, גם אני לא מתה על זה, אני אוכלת את זה לפעמים ככה שאני מרגישה שיש לי צורך, אבל אני פחות מעדיפה את זה. יש תחליפים אחרים לחלבון. גבינות זה חלבון, טופו זה חלבון, קטניות זה חלבון, ויש מגוון של מאכלים עם חלבון מלא ואיכותי. בסדר? לא כל מזון הוא עם חלבון, הוא חלבון טוב. אבל יש המון שהם כן. אז זה לא חייב להיות בשר ואוף אם אתם לא אוהבות. יש גם דגים ויש עוד הרבה הרבה אפשרויות. אבל מה שאני רוצה להגיד פה, שתשימו לב שיש לכם בתפריט חלבונים. וזה צריך להיות בממוצע, בממוצע, אם לא עושים איזה ספורט תחרותי ככה מאוד מאוד מיוחד, 1 גרם חלבון לכל קילוגרם משקל. אישה ששוקלת 60 קילו צריכה בממוצע לאכול 60 גרם חלבון. עכשיו לדעת כמה חלבון יש בכל מוצר זה קל, נכון מירי? כאילו להיכנס לגוגל? קל? אתם יכולים גם לשאול אותנו אחר כך, כאילו בכיף, אבל פשוט גוגל, כמה גרם חלבון יש ב... 100 גרם קציצות בשר, ב-100 גרם טופו, שימו לב שיש לכם מספיק חלבונים, זה בונה לנו את השרירים, השרירים הם אלה ששורפים לנו את האנרגיה, אוקיי? זה אנרגיה שמתבזבזת, ולא כמו מהפחממות, שזה הולך ככה לרקמת שומן, שהיא רקמה מאוד מאוד עצלנית, ואנחנו פחות שורפות אנרגיה בעצם. יש לך עוד משהו שלהוסיף על זה? חפרתי, לפני הסיבה השלישית. משהו לגבי התפריט, מירי? לא, אכלתי את הראש. אמרתי שאני ממליצה לתפריט אישי. אני מבינה שלכל אחד יש סדר יום, ויש לי אנשים עם משמרות שצריך לעשות להם תפריט ערב, תפריט בוקר, אז צריך להתאים את זה לסדר יום של הלקוח. נכון, את יודעת מה זה מזכיר לי, לדוגמה כמו מיתוסים כאלה, של לא טוב לאכול מ5 אחר הצהריים, גם את זה ניסיתי, לא טוב לאכול מ6 בערב, בסדר, אני ניסיתי הכל, כל יתה שתגידו אני הייתי שם. הכל. זה לא נכון, אוקיי? זה נורא תלוי בסדר יום. אם מישהי יש לה סדר יום כזה נורא מאורגן, והיא הולכת לישון מוקדם, והיא לא רעבה בערב, על הכיפה, כאילו, תחסכי את הקלוריות האלה בערב, תאכלי אותם בבוקר, כאילו, אין בעיה, מתי שאת רעבה. אבל לא להיכנס לכל מיני איסורים כלליים כאלה. וכמו שמירי אומרת, זה צריך להיות מאוד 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 מותאם. ומישהי קמה מאוחר בבוקר והולכת לישון מאוחר בלילה, כי זה הסדר יום שלה, אז שתאכל מאוחר בלילה, אוקיי? זה... שוב, תלוי מה ותלוי כמה. טוב,
סיבה מספר 3, אין לנו כבר 2, אין לנו יותר מדי דיאטות, אוקיי? לחזלש את הדיאטות. וסיבה מספר 2, תפריט משעמם ולא מותאם, ולא עם מספיק חלבונים. הסיבה השלישית, שזה משהו מאוד מאוד משמעותי בעיניי, אולי אפילו היינו צריכות להתחיל איתה, זה משהו ככה שהוא יותר רחב. כשאני רוצה לרדת במשקל, אני צריכה להבין למה. מה הלמה שלי? למה אני רוצה לרדת במשקל? למה אני רוצה לרדת 20 קילו? למה אני רוצה לרדת 10 קילו? או למה אני רוצה לרדת 5 או 3 קילו? כל אחת יש לה את המקום שהיא נמצאת בו. אני באופן אישי, במרדף של הדיאטות שלי כל השנים, מה שעמד לנגד עיניי זה פשוט לרדת במשקל. פשוט לראות איזשהו משקל שאני רוצה להגיע אליו, בין אם זה 50, 55, לא משנה 60, תלוי באיזה תקופה הייתי בחיים ובאופן יחסי. לא שאלתי את עצמי לרגע, למה? אוקיי? ככה, כי אני רוצה לרדת במשקל. עכשיו, ברגע שהלמה שלנו הוא לא מספיק חזק, ויש משברים במהלך תהליכים של ירידה במשקל, יש משברים, זה משהו מוכח, אוקיי? אף פעם הגרף הוא לא כזה. ישר, את מתחילה כאילו לרדת במשקל, ואת ממשיכה כל הזמן לרדת במשקל. איפשהו בדרך, את תתקעי במשקל, או אפילו תעלי במשקל, יש לנו סיפורים הורמונליים, יש לנו כל מיני פאזות בחיים, יותר סטרס, פחות סטרס, כמו שמירי דיברה, שגם משפיע לנו על המשקל. תקופות לחוצות בעבודה, במשפחה, זוגיות, לפעמים, זה לא קו ישר. אם באותם רגעים כאלה של משבר, אני לא אבין למה אני עושה את התהליך הזה, רוב הסיכויים שאני אשבר, ואני אגיד, יאללה, לא משנה. לא משנה, כבר עליתי במשקל, יאללה, כאילו, בסדר, די, שברת, הרסתי את הכל. אבל אם אני רגע אעצור, ואני אבין למה אני רוצה לרדת במשקל, אני רוצה לרדת במשקל כי אני מרגישה כבדה, ואני רוצה יותר להרגיש כלילות, אני רוצה לרדת במשקל, אני שומעת את זה מהרבה נשים, בגילאים של אמא שלי, אוקיי? לדוגמה בגילאי ה-60 פלוס, ה-70 פלוס, שהן פשוט רוצות שיהיה להם יותר קל לשחק עם הנכדים. פשוט קשה להם, קשה להם, קשה להם לשבת על הרצפה, קשה להם לעלות במדרגות, קשה להם להושיב את הנכדים על הנדנדה בגינה. אז זאת המטרה שלך, אוקיי? זו מטרה נעלה, ובגלל זה את רוצה לרדת במשקל. אם את רוצה, כי יש לך, היית אצל הרופאה, והרופאה אמרה לך, אוי ואבוי לרמות הסוכר שלך. אוי ואבוי לרמות הכולסטרול שלך. אז זה הלמה שלך, אז בגלל זה, אוקיי? אז קודם כל, המיינדסט שלנו צריך להשתנות, אנחנו צריכות להבין למה אנחנו רוצות לרדת במשקל, באמת, שכל אחד תשאל את עצמה, ולא כמו שאני שנים לא שאלתי את עצמי, שנים. ולזכור ברגעים של הדיאטה, של הכניסה לתהליך של ירידה במשקל, שמשהו לא עובד, לא לשבור את כל הכלים, רגע לעצור, להבין למה, ולהמשיך הלאה, אוקיי? מירי. רצית להוסיף לזה, כשדיברנו לפני זה, על הנושא של, שזה קשור לזה, של, שאנחנו מציבות לעצמנו הרבה פעמים מטרות שהן מטרות לא ריאליות. נכון? שזה גם קשור. תפרטי לנו על זה. נכנסים אחרי מטרות ממש לא... כן. רגע, רגע, מירי, מירי, את על מיוט. שחררי את עצמך מהמיוט. יאללה, מטרות לא ריאליות, כן. כולם רודפים אחרי מטרות לא ריאליות, כמו לרדת 10 קילו ב10 ימים, או לחזור לג'ינס מידה 36. גם שם הייתי. מה? לא, גם שם הייתי, כן, מהכל אני הייתי, באמת, אני בסוף לחטוף. כן, לא, את יודעת, כמו שחקנית שרואים שהיא חטובה, וכל הדברים שהם לא ריאליים. רשתות חברתיות, אינסטגרם, אוקיי, שכל מיני מודלים שהם מודלים... מטורפים שאנחנו רוצות להגיע אליהם ולמה, מה הקשר אלינו, בין מישהי אחרת אליי, מה הקשר? אז אנחנו צריכים להציב לעצמנו מטרה של נורמלית לאור החיים בריא, שזה ירידה של חצי קילו עד קילו בשבוע. לגמרי. שמעתם? תחזרי על זה. תחזרי על זה. תחזרי על מה הממוצע של הקילוגרמים שאנחנו צריכות... הממוצע של ירידה בריאה לאור החיים בריא ולאורך זמן, זה בין חצי קילו לקילו בשבוע. בין חצי קילו לקילו, אוקיי? כל הבנות שמדברות איתי ואומרות לי שהן חייבות מהר לרדת במשקל, והן מצפות לירידה של לפחות 2 קילו בשבוע, בין אם הן חיות בסרט, או בין אם הן עושות את זה כי הן... יש חתונה, עכשיו חזרו האירועים, אז התחלתי לקבל כל מיני הודעות כאלה. יש לי חתונה עוד חודש, אני חייבת לרדת 10 קילו. זה לא יקרה.
לא אצלי, אגב, לא אצלי, כי אני לא עושה את זה. אני לא עושה את הדיאטות כס אחלה יותר, אחרי שלמדתי על בשרי, שזה עושה רק רע לגוף. אז גם אם יש לך חתונה, כי עכשיו חזרו האירועים בעוד חודש, תציבי לעצמך מטרה ריאלית, 4 קילו זה יהיה מהמם, 4 קילו זה מידה במכנסיים. תרשמו לכם גם את זה בכוכבית. 4 קילו, נכון מירי? כן, אותו דבר גלי לגבי הספורט. אנשים מקבלים את האטרף ועושים 5-6 אימונים בשבוע וכוח ואירובי וזה. זה לא משהו שמחזיקים לאורך זמן. נכון. עוד פעם, עוד לעניין של ההתמדה, כן. בדיוק. המטרה היא באמת להחליט, עושים 3-4 אימונים ושזה יהיה לאורך זמן. כמובן, תמיד אני ממליצה לבחור פעילות גופנית שאתם אוהבים אותה. לגמרי. כי ברגע שעושה משהו שאתה רואה, זה לאורך זמן. אוקיי, אז מטרות ריאליות, לא להיסחף, לא בדיאטה עצמה, וגם לא בכמות הספורט שאתם פתאום נכנסות אליה. שוב, אני מצטערת שכל הזמן דוחף את עצמי, אבל גם שם הייתי בספורט הקיצוני הזה, זה להרוג את הגוף, זה פשוט להרוג את הגוף, זה שוב להכניס את הגוף למצב של סטרס, מופרשים הורמונים שלא עוזרים לנו לרדת במשקל, אז, ואני אומרת לכם את זה בתור מדריכת ספורט, שעושה הרבה ספורט, עדיין צריך לשים לב למינון ולא להיסחף גם עם זה. יאללה, סיבה רביעית, מירי, ספרי לנו. מה היה לנו עד עכשיו? רגע, אני אגיד יותר מדי דיאטות, תפריט משעמם ולא מספיק חלבונים, ושאנחנו לא מבינות למה אנחנו עושות את הדיאטה עם מטרות שהן מטרות לא ריאליות. סיבה מספר 4, יש לנו 5, אני מזכירה לכם. הדיאטה לא מתאימה לך. הדיאטה לא מתאימה לך, אוקיי. יש את התופעה שכולם מכירים ונתקלים בה וזה שלא מצליח, שהם רוצים לרדת במשקל, מתלהבים וזה, רואים מישהו מסוים ירד במשקל, וואי, אני חייב לעשות את התפריט שלו. ואז הם רואים שבלי... אם לא זה הצליח, ברור שלי זה הצליח, כאילו. זה ברור מאלה שזה, בדיוק. ואז הם נתקלים בזה, עולים בחזרה. זה לא רק שלא יורדים, אלא עולים בחזרה. נכון. אני חושבת שלא כל דיאטה מתאימה לכולם. שוב אנחנו חוזרים לנקודה, שדיאטה אישית. נכון. חוץ מזה שאני לא אוהבת להשתמש לנו לדיאטה, אורח חיים בריא זה אישי. אני חושבת ברגע שאנחנו עושות דיאטה של... אני רק אגיד שברגע שאנחנו עושות דיאטה של מישהי אחרת, ואנחנו רואות שהיא מצליחה, אנחנו עושות בדיוק את אותה דיאטה ולא מצליחות, זה ממש מכניס לתסכול, וגם כן איזושהי תחושה של ערך עצמי מאוד מאוד נמוך. איך אני לא הצלחתי שהיא הצליחה את זה, השכנה שלי, אחותי, חברה שלי, האם האינסטגרם, האם הפייסבוק, ושוב, אתן חייבות להבין שהנושא הרגשי והנפשי משפיע ישירות על ההצלחה שלנו בלרדת במשקל. אם אני לא אהיה בגוד וייבס, אם אני לא אהיה באמונה אמיתית שאני אצליח, כל דבר ישבור אותי. אז באמת לשים לב שאני עושה משהו שמתאים לי ונכון לי. תעצמו את העיניים, תסתכלו פחות ברשתות החברתיות ותתרכזו בעצמכם. משהו בהקשר הזה שאני רוצה להוסיף, משהו מאוד מאוד חשוב, על מוטיבציה חיצונית ומוטיבציה פנימית. מדברים על זה בהרבה הקשרים, לא רק בהקשר של ירידה במשקל. לא מעט פעמים מגיעות אליי נשים שאשכרה אומרות, פותחות ואומרות בשיחה הראשונה, שהן רוצות לרדת במשקל כי זה מפריע לבן זוג שלהם. מפריע לבת זוג שלהם. אמא שלהם אמרה להם שהיא חייבת לרדת במשקל. אנשים אחרים גורמים לנו להרגיש לא טוב עם עצמנו. עכשיו, לפעמים זה יכול להיות איזה wake-up call. אני לא אומרת שצריך להדוף את כל מה שאומרים לנו. אבל צריך רגע להבין אם הבן זוג שלי אמר לי שאני צריכה לרדת במשקל ואני מרגישה טוב עם עצמי, אוקיי, אז הכל טוב, ואני בריאה, ואני מרגישה טוב עם עצמי, אז הוא אמר שאני צריכה לרדת במשקל. יש כאן סיפור אחר שצריך לטפל בו, אבל אני לא צריכה לטפל במשקל שלי, אוקיי? או אם אמא שלי אומרת לי דבר כזה. אז תשימו לב, הרבה פעמים מוטיבציה חיצונית כן נותנת לנו פוש להתחיל במשהו, אבל כדי להמשיך ולהתמיד, ואני חוזרת לעניין של ההתמדה, זה אך ורק מוטיבציה פנימית, וזה מחזיר אותי לסיבה הקודמת, של להבין את הלמה שלי, לא את הלמה של בעלי, ולא את הלמה של אמא שלי, ולא את הלמה של חמתי, של אף אחד, בסדר? שלי. אז המוטיבציה החיצונית והפנימית, תעשו לעצמכם סדר, ותבינו
מאיזה מקום אתם רוצות לרדת במשקל? יש לך משהו להוסיף על זה, מירי? שנעבור לסיבה החמישית? נעבור לסיבה החמישית. סיבה החמישית והאחרונה, למרות שכפי שאתם מבינים, יש לנו הרבה יכולת לקשקש ולדבר, אבל באמת בחרנו את החמש בינינו העיקריות, ועוד מעט תגידו לנו מה אתן חושבות, אם יש משהו חשוב שלא אמרנו. זה עוד משהו שהוא כותרת, אבל אני אפרוט את זה, וגם מירי תיתן דוגמאות מהקליניקה שלה. כל הנושא, זה מתקשר לכל מה שדיברנו עד עכשיו. אחריות אישית, ואני יודעת שזה יכול להישמע קצת מעצבן, הנושא הזה של אחריות אישית, אבל זה משהו שלי שינה באמת באופן מהותי את כל ההסתכלות והשיח שלי עם האוכל, כל הדיאלוג שלי עם האוכל. כשאני, אתם יודעות מה? אני אתן לכם דוגמה שעכשיו עולה לי מהבית של ההורים שלי שגדלתי בו. אבא שלי החמוד, הוא חולה סכרת. הוא חולה על מתוקים ופחבמות ומאפים ודברים מהסוג הזה. אנחנו שלוש אחיות, גרנו שלוש בנות, תמיד איכשהו ככה ניסינו לשמור על המשקל וזה, אחותי הקטנה הייתה הכי משוחררת מהסיפור הזה, היא אכלה כל מה שבא לה, והוא תמיד היה אומר שהוא מביא הביתה בורקסים ופיצות ודברים כאלה, כי הבת שלו אוהבת את זה, הוא לא מביא את זה בשבילו, אוקיי? עכשיו גם כשהיא גדלה, והיא כבר לא אהבה את כל הדברים האלה, הוא משיך להביא את זה הביתה, אפילו שהיא כבר לא גרה בבית. הוא אמר, לא, היא אוהבת את זה, כשהיא תבוא, שיהיה לה. הוא בינתיים, המדדי סכרת שלו עלו, וכשאנחנו שואלות אותו, אנחנו בנות ואנחנו קרציות, שלוש אחיות ואימא, מה קורה? כאילו, אתה לא שומר על עצמך, אז הוא אומר, זה לא בגללי, זו אחותכם. היא אוהבת את הבורקסים, אני מביא לה את זה, מה אני אשם שזה פה, אני יכול לעמוד בפני זה? אז אני חושבת שזה מסביר הכי טוב את הנושא של אחריות אישית. בעלך מביא מתוקים הביתה כי הוא אוהב, שיבוסם לו, שיוכל. את אוכלת את זה כי בא לך, אני לא נגד מתוקים, אני בעד, גם אני אוכלת מתוקים. תהי מודעת לזה שאת לוקחת את זה, כי את רוצה לאכול את זה. ולא כי הוא הכניס את זה הביתה. הילדים, את רוצה להכניס לילדים חטיפים הביתה, גם פה בבית יש חטיפים לילדים. תכניסי חטיפים הביתה, אני אשמח שתבררי את זה לחטיפים הכי סבירים שיש, אבל אם את מנשנשת מהחטיף שלהם, בכיף. תהיי מודעת שאת מנשנשת ואת לוקחת, כי בא לך עכשיו לנשנש ולאכול את זה, ולא להגיד, אין, אני לא מצליחה לרדת במשקל. כל הבית חטיפים, כל הבית הוגיות, אין קשר. יש את המשפט הזה של להוציא את האויבים מהבית, אני די מסוכסכת איתו, עם המשפט הזה. אני חושבת שדווקא צריך להתמודד עם מה שיש, ותלוי מה יש בבית, גם מי גר בבית, אוקיי? אם כולם שומרים אורח חיים בריא וזה, והכל מאכלים בריאים, ולכולם זה סבבה, סבבה. אבל כל אחד בעדפות שלו, ואני חושבת שצריך להתמודד עם המציאות, כי אחרי זה גם כשאנחנו יוצאים החוצה, ועכשיו חזרו האירועים, כמו שאמרנו, והמסעדות, ויש לנו מלא דברים להאשים. אז זה לא נגמר, אוקיי? המציאות בחוץ לא משתנה. מה שמשתנה זה אנחנו, וזה הגישה שלנו. ולא להאשים אף אחד בזה שאני לא מצליחה להגיע למטרה שלי. אלא להתבונן על עצמי ולהבין איפה אני יכולה לעשות שינוי, ואיפה האחריות שלי. שוב, לי זה עשה מהפך. מירי, רצית לתת לנו גם דוגמה כזאת מהקליניקה עם הילד? כן, קודם כל, יש לי שתי דמעות שאני ממש נהנית איתן, זה אחד הוא ירד כמעט 40 קילו, הוא היה לפני ניתוח קיבה, והרופאה אמרה לו חד משמעית, אתה צריך לעבור ניתוח, אל תנסה עוד דיאטות, אין דרך אחרת, פשוט אתה צריך לעבור ניתוח. הוא בחר לנסות עדיין לא דיאטה, כי אני הגדרתי שאצלי זה לא דיאטה, אז הוא בא לעשות את האורח שינוי בריא. כן, לא פעולה ניתוחית. כן. והוא סבל מהמון מקולסטרול, מצרבות, מכאבי ברכיים, כל כך הרבה דברים שהוא היה מתוסכל איזה 8-10 כדורים ביום. וואו. הוא עשה את השינוי, והוא היום במקום, הוא כבר 40 קילו פחות, והוא כל כך נהנה מהתהליך, בלי שזה ניתוח. מדהים. ולא, ובלי ניתוח. בגלל, אני מקשרת את זה לסיבה הזאת, בגלל האחריות האישית, שהוא לקח ברגע שהוא היה באיזה נקודת קצה, וזה משהו שכן חשוב לזכור, וזה גם כן מוכח במחקרים, שהרבה פעמים אנחנו עושות שינוי באמת באיזושהי נקודה שאנחנו סובלות. כל אחת והסבל שלה, באמת איזשהו כאב.
וזה כן נותן מוטיבציה ונותן פוש להתחיל, וככה זה עובד בחיים, כי אנחנו מקבלות את הדברים כמובן מאליו, עד שמשהו משתבש, ואז זה לא כל כך מובן מאליו, זה כואב לנו, ואז אנחנו מחליטות לעשות את השינוי, אבל ברגע שהסבל הזה התחלנו שינוי, אנחנו צריכות לשנות את הפאזה למוטיבציה פנימית חיובית, ולרגשות חיוביים כלפי התהליך הזה, ומחשבות חיוביות כלפי התהליך הזה, כי זה מה שיעזור לנו לשמור על זה לאורך זמן, ולא אותה נקודת התחלה של הסבל. הסבל, הכאב, זה אחלה טיזר להתחיל. זה ככה קיק, אוקיי? זה ביתה להתחלה, אבל זה לא מה שיעזור לנו להתמיד בזה לאורך זמן. גם ילד בן 10, כן. זה לא מובן מאליו, זה גיל יחסית צעיר לילד בן 10, שבחר לעשות שינוי באוכל, והיה לו בהתחלה מאוד קשה, את יודעת, זה חטיפים. ילד בן 10? בטח. רגע, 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 מירי, יש לי כאן כאלה שלא על מיוט, שנייה. רגע. מירי, תשחררי את עצמך שוב מהמיוט, רק נסיים את הנקודה הזאת ונסכם. כן. אני אומרת, ילד בן 10, שזה לא מובן מאליו, ילדים בכל זאת שלהם יותר לעשות את השינוי, והוא בחר לעשות את השינוי ממקום שגם מבחינת, את יודעת, בבית ספר, איך מסתכלים, הוא בכל זאת ילד מלא, וגם מבחינת המצב רוח, לא היה לו אנרגיות, וכל השינוי הזה באוכל פשוט שינה לו לגמרי, גם את האנרגיה, גם מבחינת הכאבי בטן שהוא סבל, כי הוא היה אוכל המון המון המון. כן, את מדברת על זה שהוא הגיע מנקודת סבל. ממש. אבל כן. משם הוא התחיל, הוא עשה תהליך ודיברנו עליו לפני זה, לפני שכולם עלו. שעכשיו הוא בתוך זה בטוב וכיף לו. נכון. ורק ככה הוא מצליח לרדת במשקל ולשמור על זה. כן, ורגע, ועוד משהו קטן, אני רואה שנועה פה איתנו גם, ואני חייבת להזכיר את נועה. בבקשה. קודם כל אני חייבת להזכיר שנועה זו הלקוחה הראשונה שלי. גם, מרגש. קבוצה שבזכותה התחלתי עם הקליניקה. היי נועה. ואני הכי הכי שמחה שנועה עברה את השינוי, והיא גם כל המשפחה בעקבותיה עברה את השינוי. וואו. האמת שזו גם נקודה, אמרנו לכם שיש לנו מלא נקודות. אז אני כן ארחיב על זה, כי כן דיברנו על זה לפני זה, לפני שכולם עלו, אבל אמרנו שאולי לא היה לנו זמן לדבר על זה, אבל אני כן אגיד בנקודה שבאמת הנושא הזה, הרבה פעמים שיש אוכל של הילדים בבית או של הבעל, או שלא משנה מי, שאוכל שאנחנו פחות בעדו, אז הרבה פעמים אנחנו נהיות מיסיונריות למשפחה שלנו, ואנחנו מבקשות שגם הם יישרו קו יחד איתנו עם התהליך שאנחנו עוברות. בעיניי זה דבר שהוא פחות אפקטיבי, וזה יוצר התנגדות אצל בני הבית, כי להם אין את המוטיבציה הזאת, לא משנה למה, אין להם. אני מתחילה את התהליך מהמוטיבציה שלי, אבל אם אותם אני משחררת, אבל אני לוקחת אחריות על התהליך הזה, אני בכל מקרה עושה את התהליך הזה, לא משנה מה קורה בבית, אז כמו שאת מספרת על נועה, פתאום רואים שבני הבית מתגייסים לתוך הדבר הזה, מבלי שישבת ועשית להם שיחת רבק עכשיו. מה הולך לקרות. וזה מדהים, אז תזכרו גם את זה. בעיקר, אגב, אם יש לכם כאלה בבית, נפשות פועלות בבית שהייתם רוצים ורוצות שהם גם יעברו תהליך כזה של כניסה לאורח חיים בריא וירידה במשקל, פחות לדבר, יותר לעשות ולדאוג לעצמכם, הם כבר הסתכלו, המודלינג הזה הוא משהו שהוא מאוד מאוד חשוב. אז זהו, אמרנו את החמש סיבות, עמדנו בזמנים, מירי ואני אמרנו משהו כמו חצי שעה 40 דקות. אני אסכם בקצרה, חמש סיבות. יותר מדי דיאטות, תפריט משעמם וללא חלבונים, שאני לא מבינה מה הביג למה שלי, למה אני עושה את כל הדבר הזה, כשאני לא לוקחת אחריות אישית, ומה שמירי אמרה, שהדיאטה לא מתאימה לך. שאת פשוט לוקחת משהו של מישהי אחרת, כי זה עבד לה וזה לא מתאים לך. עכשיו אמרנו את כל הסיבות ללמה לא, אנחנו לא נחפור עכשיו את מה כן, אנחנו ניסינו, שלא יהיה ארוך מדי, ניסינו ככה להשחיל את זה, אני מאמינה שהבנתם שלשחרר את הלחץ, לשחרר את המילה דיאטה, כי המילה דיאטה היא מילה זמנית, דיאטה מתישהו נגמרת, ואז מה למדתי בזמן הדיאטה? מה שאנחנו צריכות ללמוד זה הרגלים,
צריכות ללמוד שיח בריא עם אוכל, צריכות להבין מה אני אוכלת, מה בריא, מה פחות בריא. מירי אפילו לא עובדת עם קלוריות, אוקיי? אני כן, לפעמים, תלוי מי, כן עובדת עם כמות קלוריות, מירי אפילו עם זה לא עובדת. רק להבין מה נכון לי. תזכרו שהנושא של האוכל זה משהו שאנחנו מזינות את עצמנו, במובן הכי, הכי רחב של המילה, ואנחנו רוצות לעשות טוב לעצמנו. אז תזינו את עצמכם בדברים טובים, וזה לא צריך להיות דברים שאתם לא אוהבים. גם נתתי למירי את הדוגמה הזאת לפני כן, שאני, סליחה, לא אוהבת אבוקדו. סליחה, לא אוהבת אבוקדו. כמה ניסו לדחוף לי אבוקדו, כי זה בריא. מה לעשות? בשום צורה אני לא אוהבת אבוקדו. אז אני לא אוכלת אבוקדו, אבל יש הרבה דברים אחרים בריאים שאני אוהבת, ואני מתמקדת בהם. אז לא לאכול משהו רק הוא בריא. הכל טוב, יש מלא דברים בריאים, וגם היום בסופר יש כל כך הרבה אפשרויות, וכל כך הרבה שפע. אם יש למישהו שאלות, אפשר לשחרר מהמיוט, אפשר לכתוב בצ'אט, תגובות. רונית רשמה שהעניין של הלמה חשוב מאוד בכל תחום, זה מאוד מאוד נכון, כן, אני אמרתי את זה לגמרי. כל דבר שאתם רוצות לעשות בו שינוי, גם אני שואל את עצמי בעצם למה אני רוצה, שוב, בעיקר ברגעי משבר, שאני עושה איזשהו תהליך, בעיקר ברגעי משבר, אני אומרת, למה בכלל אני צריכה את כל הדבר הזה? ואז זה נותן לי את הכוח להמשיך הלאה. מירי, יש לך עוד משהו להוסיף? אם בינתיים יהיו תגובות, אז אני אקריא מהצ'אט. אני, בתקופה האחרונה, אני שומעת על כל הדיאטות עם ההפקות, וכל המשקעות האלה, שזה גם משהו שלדעתי, שוב, זה כמו משהו זמני, זה דיאטה זמנית. הרי אנחנו לא נגיד על הפקות, על כל השייקים האלה למיניהם. במקביל נותנים תפריט דיאטה יחד עם השייקים. נראה לי שזה משהו ששוב, לא נחזיק עם זה הרבה זמן. שוב, כל דבר שהוא כזה טרנדי והכל, דיברו לא מזמן, היה שהייתם בטלוויזיה על דיאטות של סלבים וסלביות. סבבה שהסלבית תעשה את הדיאטה שמתאימה לה, ואנחנו סלביות בפני עצמנו ונעשה מה שמתאים לנו. כאילו, הכל טוב. לא, כל הדברים הזמניים האלה לא ממש עובדים. כן. כן, אני אגיד, אני לא רואה שיש כאן שאלות בצ'אט, אבל כן אני אגיד משהו ששלחו לי לפני זה, ואם בינתיים יש לכם אז תשאלו, הנושא של פעילות גופנית ותזונה, זאת אומרת, עד כמה פעילות גופנית עוזרת לירידה במשקל. אני תמיד אומרת את זה, אני הרבה שנים אומרת את זה, שאני דווקא מדברת גם מהכובע של מדריכת ספורט. אין על ספורט בעולם, אין, גלומים בזה כל היתרונות, אני לא אתחיל לחפור על זה, אוקיי? כל היתרונות האפשריים שאתם יכולים לחשוב עליהם. אבל, מי שרוצה לרדת במשקל, העיקר שיעזור לה זה התרכזות במה שהיא אוכלת, אוקיי? מה, כמה, מתי, איך, זה העיקר. שוב, פעילות גופנית יכולה לעזור, יכולה לזרז, יכולה לתמוך, כמובן, שוב, בנייה של שרירים, כמו שדיברתי על חלבונים, עוזרת לנו גם לשרוף יותר אנרגיה ככה במצטבר, אבל אנחנו לא שורפות הרבה קלוריות בפעילות גופנית, נמרצת ככל שהיא תהיה, ואני לא חושבת שיש כאן ספורטאים, ספורטאיות תחרותיות או משהו כזה, כי אחרת הם גם לא היו פה, כי הם באמת צריכות לקבל תפריטים מאוד מאוד מסוימים, שזה לניר שניידר, שהוא אכן דיאטן קליני וספורט ותזונאי, וזה מה שהוא עושה, אנחנו לא בונות תפריטים לדברים האלה. אז פעילות גופנית מהמם, אבל אתם רוצות לרדת במשקל ולהצליח, דגש גדול על התזונה שלכם. 80% תזונה ו-20% ספורט. אוקיי, לא לרדת את האחוזים האלה, אבל זה מתאים למה שאמרתי. כן, כן, חד משמעית. אני תמיד מעודדת את הלקוחות שלי, שאת ה-20% של הספורט זה רק יוסיף לירידה במשקל. כן, זה רק יכול לעזור. כן, כן, וזה גם בריאותית, אנרגיה. ברור, לא, זה כל היתרונות האלה, הם ברורים לגמרי. כן. טוב, אנחנו לא נמשוך אתכם, השעה 9:15, אני רוצה להגיד שאת כל מה שדיברנו כאן, אני אעלה בכתבה מסודרת בבלוג שלי, אוקיי, יש לי אתר אינטרנט, שאפשר למצוא אותי בקלות, אפשר למצוא אותי ברשתות החברתיות, גלי פלג פילאטיס, באנגלית, בעברית, את מירי למצוא ברשתות החברתיות, מירי לגריסי, הייתן מהממות, ניר שניידר, הייתן מהממות. איזה כבוד, תודה רבה, תודה רבה, היה ממש מעניין, איזה כיף, איזה כיף. אם תרצו שנעלה לעוד לייבים, אם יש לכם רעיונות לעוד נושאים, ניר, די, תמשיך.
אז אתם יכולות לכתוב לנו פה, יכולות לכתוב לי בפרטי, למירי בפרטי, ברשתות, במייל, אפשר להשיג אותנו היום בקלות.